לי קוראים בומה ענבר, נולדתי וגדלתי בגבעתיים, חניך, כן, ברחוב בגבעתיים, זוגתי, אשתי הבריאה, שולה, שנינו שירתנו בנחל, היינו בגרעין למשמר דוד, התחתנו, וכשיותם, הבחור שלנו, הוא הגיע לגולני, עבר את הגיבוש, הגיע לאחת היחידות שם בתוך גולני, ממש הגשים את עצמו. ועם כל זה, גם כשהוא עלה לבנון, היה הולך על עם החולצה של יש גבול, על הגוף שלו, והיה בצעירי שלום עכשיו. 15 לאוקטובר 95, שלושה ימים לפני היום הולדת שלי, שכמובן מאז אנחנו, אני לא חוגג את היום ההולדת. יצאו עם נגמש, לא ממוגן, לא תקני, על ציר לא בדוק, במקום לא בדוק, הכי צפונה שיכול להיות צפונה, ושם עלו על מטען, ובאירוע הזה נהרגו שישה חבר'ה, ביניהם יותם, ואז בינואר, איתי שחל, החבר הכי טוב של יותם, היה קשה לו מאוד לקבל את זה שיותם נהרג, ואז בנסיבות טרגיות, הוא גם כן נפרד מאיתנו. הם קוראים שורה אחת אחרי השני, ואני הייתי נושא כל הזמן את התמונה של שניהם. כמובן שעברתי תקופה מאוד קשה מבחינה נפשית, דיכאונות וכל מיני כאלה דברים. ברוך השם יצאתי מזה, בעזרה שקיבלתי מבחוץ. הייתי בזמנו בין מקימי פורום משפחות שכולות ישראליות פלסטינאיות, ואז גם נחשפתי לשכול הפלסטיני. במסגרת הזאת הייתי בהרבה מגעים עם הפלסטינאים, היה לנו שלב שיסדנו מין איזו קבוצה כזאת שהייתה מעורבת עם הורים שכולים וראשי ערים, ופוליטיקאים שיצאו מהפוליטיקאים התחילו להגיע בקשות ועוד בקשות ועוד בקשות בומה תעזור לנו. ואני החלטתי להתרכז בעיקר בעשייה ההומניטרית, ואני רואה בפעילות הזאת ממש win-win. קודם כל זה עושה לי טוב, שאני בתוך הפעילות, זה דבר שני, זה עושה להרבה אנשים טוב. כרגע באמת רוב זמני בעניין ההומניטרי וליווי החולים הפלסטינאים שיוצאים מעזה או רוצים לצאת מעזה לטיפול בבתי חולים בישראל ורובם בתל השומר. אני נמצא כאן כמעט כל יום. אני יותר עסוק בעניין של קבלת אישורים, השגת אישורים, בתוך הבית חולים, בציוד רפואי, בתרופות. יש כאן ילדה שיש לה בעיה בנשימה, ריאות וזה, הייתה צריכה מחולל חמצן. רכשנו לה ציוד למחולל חמצן ידני. היום את רואים את הילדה הזאת שבת 3-4, בדרך כלל יושבת על השולחן כאן בזמן הזה, מסתובבת חופשי. יש כאן מלונית שבו נמצאים הפלסטינאים בין טיפול לטיפול. לצאת מעזה זה בעיה. אז מצאו מקום שנקרא מלונית, הם גרים שמה, אנחנו מביאים להם אוטו מלא אוכל, שזה כולל הכל, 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 הכל. אנחנו פעמיים בשבוע מארגנים סדנה לנשים הפלסטיניות. בסדנה יושבות סביב השולחן בסביבות 15-20 נשים, שאתם צריכים להבין, שאני מדבר על האישה הפלסטינאית, זה או אמא או סבתא, שמגיעה כמלווה לילד הפלסטיני שמגיע, רובם מגיעים מעזה, רובם חולי סרטן. אז הסדנה הזאת לנשים האלה, שכל היום הם בכאב שלהם לדאוג לילד, להאכיל אותו, לדבר איתו, לתקשר איתו. מבחינתי זה נותן המון לנשים, וזה נתינה, זה עשייה משותפת. יש לי בנוסף לזה פרויקט של כדורגל, שמפגיש ילדים ישראלים וילדים פלסטינאים, שהקמנו בזמנו עם הפועל תל אביב, בדרום הר חברון. מפעם לפעם ארגנתי משלוח של בגדים חדשים וצעצועים חדשים וספרים חדשים לעזה. עזה מעבירים לעמותה שנמצאת בעזה, היא מחלקת לנזקקים, לחולי סרטן. אני גם אוהב להתחיל פרויקט ואחרי זה להעביר אותו לעמותה או למישהו יותר מאורגן לזה, ואני אתן שתי דוגמאות. אחד זה ערב יום הזיכרון האלטרנטיבי. אני ב-2006 יסדתי פעם ראשונה את ערב יום הזיכרון האלטרנטיבי בתיאטרון תמונה עם 600-800 איש. הרעיון הוא בעצם היה להביא את השכול הישראלי והשכול הפלסטיני דווקא ביום הזיכרון למרכז תל אביב. לוחמים לשלום לקחו את זה על עצמם, ולאורך כל השנים הם עושים את זה. לפני 20 שנה אני התחלתי בזמנו עם הימי ים, הבאתי כל שנה בסביבות
1,000 ילדים, שחלק מהם פעם ראשונה מבקרים בים. והפרויקט הזה היום ממש עובד בגדול. אני היום, כל מה שאני עושה, 24/7, 365 יום, בתור אדם פרטי, התיק שלי, הטלפון שלי, הדלק שלי, והאוטו שלי, והזמן שלי. אני לא עובד אצל אף אחד, אני לא חייב לאף אחד דין וחשבון. אף אחד לא יכול להגיד לי כן לעשות או לא לעשות. יש לי מחויבות בעיקר בשביל האנשים שתורמים לי כסף, שסומכים עליי במאת אחוזים, שהכספים האלה ילכו לעניין הזה. בשביל הילדים שלנו, בשביל העתיד, רק עשייה משותפת. אני מאמין במשפט הזה, ממשלות חותמות הסכמים, אנשים עושים שלום. אני מאמין שלי שעשייה שתהיה משותפת לשני הצדדים, פלסטינאים וישראלית, בכל כל מיני תחומים, אם זה ספורט שאני מארגן משחק כדורגל, או אם זה במוזיקה, בטח באייטק, בטח בחקלאות, כל מיני מיזמים משותפים, שיהיו משותפים לשני הצדדים, ויהיה לשני הצדדים אינטרס להפעיל אותו. השילוב של עשייה משותפת ביחד, זה יכול להוביל את המנהיגים שלנו להבין שבעצם אפשר גם אחרת.